לילה טוב, אנחנו בטקטו תפילות לרמחל, אני מקווה. לא יודע, בשיעור של קלח משום מעלה פה, אני מקווה שזה לא עולה בקלח או משהו, משהו מוזר ביותר מה שקרה, מוצאי שבת. בכל אופן, שמתי קישור לסרטון של הפתח האחרון של קלח בתחי חוכמה בקבוצה, אני מקווה שרואים. טוב, אנחנו בתפילה קפ"ח, שהיא קצת ארוכה. נתחיל. אל אחד יחיד ומיוחד. תחטאני באזוב ואת הר, תחבסני ומשלג אלבין. זה הפסוק שעליו מושתתת התפילה, פסוק מתהילים נון א', עם נתן הנביא, בת שבע, חטא בת שבע. שערי כמה רוחין תמאים שהם מטמטמים ליבו של אדם, הרי מדובר פה על טהרה, בטהרה על ידי אזוב, תכף נראה את הסוד של האזוב. יש פה איזה, אז יש פה איזה רוח טמאה שצריך, הרי בהמשך הפרק שם הוא אומר שם, לב טהור ברע לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. אז פה הוא אומר, הרי כמה רוחים טמאים שהם מטמטמים ליבו של אדם. היו סותמים ליבותיהם של ישראל שלא להיכנס בתוכם אור תורתך, והם הולכים בחושך בכמה פלפולים וקושיות. יש לו, אני רואה איזה מינה כזה לכתוב, היו. זה נראה לי כמו לשון סגין האור כזה. כי זה הכוונה, הינם. אבל זה כתוב לשון לעבר, כדי שננסה לפחות ננסות להרגיש כאילו זה מאחורינו. או שפנינו אל עתיד אחר. אבל בכל אופן, זה המצב הקשה. והם הולכים בחושך בכמה פלפולים וקושיות, שנאמר בהם במחשכים הושיבני. הפסוק הזה מאיכה. אבל ידוע שהוא מדובר, כדרשו אותו חז"ל כבר, לענייני סוג של למדנות מסוימת. שיש בה חושך. במחשכים השיבני זה תלמוד בבלי אמרו, שבאמת הפלפול בו רב. וזה לא נראה בלשון, זה לא נראה בעין כל כך טובה הדבר הזה, למרות שזה נראה כאילו וואלה מה זה יידישקייט, כאילו פלפלנות ותסבוכיות כזאת וכו', אבל זהו, צריך לדעת שיש איזשהו מקום שבו אנחנו רוצים לא להיות לגמרי ככה, או רואים בזה איזשהו משהו שקשור דווקא לגלות, אולי הוא חשוב לגלות, אבל באיזשהו מקום אנחנו רוצים להגיע לזה מקום של פשטות. יש לזה כל מיני ראיות, וכל מה שנוגע בפנימיות התורה זה בדרך כלל הולך בכיוונים האלה. שאנחנו לא כל כך מתלהבים מכל מיני תסבוכות, רוצים אור פשוט. יש בעץ חיים, של האריז"ל, התבטאויות כאלה שכל העניין הזה של טהור, טמא, טוב, רע, קדוש, לא קדוש, בקיצור, שכל הדבר הזה של... של מותר אסור, אפילו מותר אסור, זה כאילו, זה בגלל, זה באבונות שאנחנו צריכים לחיות כזאת תורה. התורה לא הייתה צריכה להיות ככה, זה עץ הדעת טוב ורע. זה כבר אחרי הקלקול, אבל אפשר להגיד, עץ החיים זה משהו אחר. שבו כבר זה לא עובד במישורים האלה, של הדיכוטומיה הזאת, השניות הזאת של... רע וטוב, וטמא טהור, ואסור מותר, אלא המקום של אחדות כזה. אז גם לא פלפולים וקושיות, וזה סוג של סתימת לב של ישראל, שלא להיכנס בהם אור תורתך, והם הולכים בחושך בכמה פלפולים וקושיות. אבל גם סתם העניין הזה, שלא מבינים. גם בלי קשר לעניין של הדרך. פשוט שיש קושיות, הכוונה שיש מחסומים, שאנחנו לא מגיעים אל הבנת התורה. אולי זה הבנה יותר פשוטה של המילים, של הדברים פה. שנאמר בהם במחשכים הושיבני שהם גופי הלכות מצד גוף העליון. הביטוי גופי הלכות מופיע בסנהדרין, אבל הוא כמובן דורש אותו פה בפנימיוס. בענייני קבלה, שזה מדובר על איזשהו גוף. אבל אולי באמת זהו, איזה משהו כאילו גוף עליון, ולא משהו יותר... לא רוח עליון, לא יודע. ואין בהם מי שידבק בחיים העליונים שהם חיי המלך. זאת אומרת, זה כאילו באמת משהו גוף בלי חיים, כאילו.
בשם חי המלך, ממה בסודות התורה? כל הזמן אנחנו חוזרים לתעמולה לטובת הקבלה, לימוד הקבלה ולימוד הסוד. ולפיכך, כמה מצוות שהיו נוהגות בארץ, פסקו מהם, שנאמר בהם, במתים חופשי כמו חללים שוכבי קבר, שזה, לא קודם שם שוכבי קבר, צריך לבדוק, אי אפשר לסמוך על הניקוד פה, עד חלק מסוים מהספר שבו פתאום משתפרים על העניינים. הפסוק הזה השתמשו בו, כן, הרבה בעניין הזה, בהקשר הזה של שהמתים פטורים מן המצוות. אבל פה זה לא מתים מתים, זה הכוונה, מי שמשול למת ופטור מהמצוות זה לא דבר טוב, אלא הכוונה, זה סוג של הפסד, שאנחנו מפסידים בגלל שאנחנו כמו מתים, מה המצוות שתלויות בארץ בגלל הגלות. ברוך השם אנחנו עכשיו בשמיטה, וכן משתדלים לעשות בישבנו בארץ הקודש, ברוך השם, כמה שיותר מצוות שתלויות בארץ. זכות שלנו. ועוד במתים חופשי, עוד פירוש, שאתה מסרת תיקון שכינתך בידי בני אדם, ולפי שחיים אלו נטלו מהם, נאמר בהם, אין מנהל לה מכל בנים ילדה, ואין מחזיק בידה מכל בנים גידלה. במתים חופשי ודאי, להראות שתיקון הארץ העליונה ניטל מהם. אין פה ניהול, אין תיקון של המלכות שנקראת ארץ. וזה ארץ החיים שנאמר בה, והארץ נתן לבני האדם לתקן אותה תיקון שלם בסוד ארץ החיים שמאירה מן החיים העליונים בסוד התורה. ואלה הם מצוות הנוהגות בארץ. אז הוא שוב פעם חוזר, הוא אומר כאילו ועוד, כאילו זה פירוש שני, אבל הוא כן, הוא בעצם מרחיב ועושה מעגל וחוזר עוד פעם להרחיב את העניין הזה של האובדן הגדול של מצוות הנוהגות בארץ. וואו, באמת אנחנו צריכים פה להעריך את הדברים, כן, הרמח"ל יושב בגלות וכותב את הדברים האלה, ואנחנו זוכים ללמוד רמח"ל פה בארץ ישראל, ואין מילים. ואלה הם מצוות הנוהגות בארץ שהם תלויים בה ודאי, וישראל רחוקים ממנה בגלותם. תראו כמה זכינו. הרי, עכשיו מתחילה התחינה, תבריח רוחות תומה אלה מהם מכל סביבותם, בכוח שמך הקדוש, יודקי, שהוא יה בארץ החיים. יש פסוק כזה בישעיהו, דווקא יודקי בארץ החיים, ויה יש לו כוח. אנחנו כבר ראינו את העניין הזה, שיה זה הבחינה שהמלאק לא יכול לגעת בה, המלא גם יש לה כוח. לא רק שהיא שורדת, אלא היא גם באמת, יש לה את הכוח. בסופו של דבר אולי גם לתקן את הוו קי, להביא את המציאות שהוו קי תחבר לכל העניין. אבל בכל אופן אנחנו מתפללים שיהיה השפעה של היוד קי הזה. יא בארץ החיים, בארץ, דווקא לתקן את העניין של הארץ. ובכמה איסורים שסבלו לפניך בגלות, זה עצמו יתקן. מה? שנאמר בהם אשרי הגבר אשר תייסרנו, מה? תייסרנו יא. אז השם הזה גם קשור לאיזה שהם ייסורים שנאמר להם אשרי. והם נאמרים בהקשר של התורה. אשרי הפסוק המלא, אשרי הגבר, אשר תייסרנו יה, ומתורתך תלמדנו. אתה תפתח להם שערי גן עדן. להאיר עליהם אוויר יה. אוויר יה, מזה יוצא שם שנקרא אוריה, אני חושב שזה שם של מלאך. לתת להם השכלה לרזה תורתך. אז יש פה איזו תחינה לאיזה אוויר אחר. אני עכשיו נזכר, אני עוד פה מדבר על ארץ ישראל, אז אמרו שאוויר ארץ ישראל מחכים. ועכשיו בגלות מלא אין את זה, אז עכשיו אנחנו מתפללים שכן יהיה אותם. זה אוויר של גן עדן ארץ ישראל. וההשכלה שלו וההחכמה שלו. לתת להם השכלה לרזה תורתך, פיתחו לי שערי צדק, אבובם עודה, מה? עודה יה, עוד פעם. תחתאני באזוב ואת הר. עכשיו מגיעים באמת לסוד של האזוב, אנחנו מבקשים פה טהרה, והטהרה היא בכוח אזוב, מה העניין של האזוב? זה אזוב שמבריח תומה מן העולם, אזוב זה גימטריה 19 כזה, סוג של, נכון? שלוש עשרה ועוד, לא, רגע, אזוב שנייה, הראש שלי לא עובד פשוט, 16, זה יוצא 16, ו-16 עם הכולל זה 17, ו-17 זה טוב, נכון? ועוד, כן, 17 זה טוב, גימטריה טוב.
וזה אזור שמבריח תומה מן העולם, וזה טוב, וזה א' ק' ו' ק'. יש שם קדוש שהוא לא י' ק' ו' ק', אלא א' ק' ו' ק', שהגימטריה שלו זה טוב. ראשי תיבות, את השמיים ואת הארץ. זה הראשי תיבות של השם, של הפסוק הזה, את השמיים ואת הארץ, יוצר את השם הזה. א' ק' ו' ק', שזה גימטריה טוב. לקשר אותם בקשר אחד, זאת אומרת, הכוח של השם הזה, ממילא יוצא, לחבר את השמיים ואת הארץ יחד. וזה הטוב. לקשר אותם בקשר אחד, זאת אומרת, לחבר עליונים ותחתונים. בוודאי שזה טוב. ומיד תוהו וחושך ותהום יעברו מן העולם. הרי כתוב שם בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. וזהו, וכתוב שם חושך על פני דרום. ומיד תוהו וחושך, וחושך ותהום יעברו מן העולם, שהם קליפות התורה, תכף נגיע גם לאור של פרשת בראשית שם, שהם קליפות התורה קש ותבן, שבעבורם צריך קושיות ותירוצים, כן, זה לא, ראיתי את זה גם במקומות אחרים, ראיתי את זה ברב קוק, שקש ותבן, לא יודע, אבל זה מבסס על הזוהר הקדוש, קש ותבן זה קושיות, זה קושיות וקל וחומר, נדמה לי, עוד פעם, שהפלפלנות זה, הקושיות זה, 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 זה עמל, אבל כאילו זה לא אמור להיות לכתחילה ככה, בעמל קשה. אז קש ותבן, שבעבורם צריך קושיות ותירוצים, וכמה הם שנשארים בטקו, עד שתיתן להם תיקון, טקו, תיקון, על ידי אליהו זל. שרי מה זה טקו? זה גם תשבי, יבוא קושיות, תרץ קושיות ויסביר, כל מיני אפשרויות להסביר את הראשי תיבות האלה, טקו. לקשר בטוב זה את השמיים ואת הארץ, מיד שמיים מאירים לארץ, ואז נהיה הבנה, ויאמר אלוהים יהיה אור, ואז מגיע האור. תראו את זה יופי. כלומר, צריך לקרוא את הפסוק הזה ככה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והנה עכשיו מתחיל לפעול השם א' ק' ו' ק', בחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחף על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור, בכוח השם הזה, לתקן את החושך והתוהו ובוהו שהזכרנו בפסוק שם, בפסוקים הראשונים של התורה. העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, שאומר הפסוק שם. וכמה פעמים שמחשיכים עיני הנשמה שלא להסתכל בכבוד שלך, שנאמר בהם כי אם עוונותיכם, עכשיו הוא חוזר לצרות, וכמה פעמים שמחשיכים עיני הנשמה שלא להסתכל בכבוד שלך, שנאמר בהם כי אם עוונותיכם, הם מבדילים ביניכם לבין אלוהיכם, פסוק בישעיהו. הרי תוריד שלג, וואו, אני צריך ללמוד את זה לפני שבועיים, שירד השלג. הרי תוריד שלג, מה הסוד של השלג מתברר? מתחת כיסא הכבוד, שהם שלושה אלפים. א', הרי זה גימטריה 111. שלוש פעמים א', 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 זה שין למד ג', זה 333, זה שלג. שבהם ייחוד שלך מתגלה. אני ראשון ואני אחרון, ובלעדיי אין אלוהים. דיברנו על זה ששמע. מעניין. בפסוק הזה בישעיהו, אני ראשון ואני אחרון, ובלעדיי בדרך כלל מדבר על שלושה יהודים. את מאה. עכשיו מדבר על שלושה אלפים. לא יודע בדיוק מה זה אומר. ויהוד מתחברת עמהם, אבל זה ידוע שיהוד ושלושה אלפים, שהם כן יוצאים משם מה? אותו המילוי של ההוויה, של שם הוויה שהוא באלפים, ויוד מתחבר את המם ונעשה אהבה. ואז באמת נהיה 1, 13, גימטריה 1, גימטריה אהבה. ועל כל פשעים תכסה אהבה, תכבסני ומשלג אלבין. אז זהו הסיפור. שלג הוא שלושה אלפים, מתחבר איתו היוד, של איחוד אולי תרצו, אם תרצו, ונהיה א', על כל פשעים תכסה אהבה. אז השלג באמת הוא עוזר לכסות אהבה, ופתאום עולה לי בראש, כן, מה עולה? זה כתוב, תחפשני מול שלג אלבין, אבל גם תתקשר לי, כן, אם יהיו חייתכם קשנים, קשה לי גלבין, הוא שהוא לא מביא פה. משה לעצמי להוסיף פה את זה. אבל לא צריך, כי באמת, תחפשני מול שלג אלבין, אז השלג הוא על מלבין פה. על ידי זה שיש בשלושה אלפים שמתחברים ליוד ונהיה אחד. ולא יהיה עוד מחיצה מפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים, אלא ונגלה כבוד אדוני וראו וכו'. לא יודע מה המשך הפסוק. ריבון כל העולמים,
ייחוד שלך יגלה אמת בעולמך, ותקווה שלנו יגלה אורך לישראל בשלושה כיוויים שהם אחד. טוב, דיברנו פה על זה בבחינה שהיא שלושה אלפים כאלה. לא יודע מה זה בדיוק שלושה כיוויים. תקווה לאיחוד שלך שהוא ראשון והוא אחרון ובל עדיין אלוהים. אני ראשון, אני אחרון ובל עדיין אלוהים. וזה חוט המשולש לא גמירה ינתק, וכנגד זה שלושה אלפים אלה ירדו לישראל. אז זהו, אבל זה הסוד של שלושה אלפים. עכשיו, שלושה אלפים שיוצרים א', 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 יוצרים שלג. עכשיו נדבר על השלושה, שלוש פעמים א' במבחינה שהם אור, כי כל א' זה אור. אור, אור, אור. שלוש פעמים אור זה גימטריה כתר. מתברר שזה כתר, בדיוק גימטריה של כתר? לא, לא בדיוק, הם כוללים. אבל זה גימטריה כתר. כתר תורה ותורה אור, שיהיו מוכתרים כולם בכתר זה. שנאמר בהם תורה ציווה לנו משה. ועוד, בית יעקב לכו ולך באור השם. מה הסוד של בית? עכשיו הסוד של בית הוא גם אור. למה? כי פעמיים אור זה בית. מדהים. כן? שלוש פעמים א' זה שלג, זה 333. א' זה 111. פעמיים, שלוש פעמים על אור זה כתר. פעמיים אור זה בית. שזה בית בעצם. כמו שכתוב בפסוק, ועוד בית יעקב, בית יעקב לחום לך באור השם. שני אורות הם בית. עכשיו, אבל יש שלושה אורות, אז תחליט, אתה לא יכול כבר לשחק. אז רגע, יש שני אורות שהם בית, ואור שלישי עומד בבית הזה. ואז מה נהיה מכל זה? יהיה כתר, והכל כתר תורה. כי מציון תצא תורה. בית יעקב, שני אורות, לחום לך באור י' כבבקה, אור שלישי. בית יעקב לחום לך, באור השם. יפה, וואו. בפסוק של בית יעקב, בית יעקב, לכו לך באור השם. כן, בית יעקב מופיע שם גם בית, שזה פעמיים אור, וכתוב ונלך באור השם. כתוב א', וכתוב א', אור. אז יחד זה נהיה שלוש פעמים אור, וזה נהיה כתר. אור שלישי, בו כי השם יהיה לך לאור עולם ושלמו ימי אבלך, להתקן הכל בתיקון שלם בייחוד שלך, אור פשוט אינסוף. ברוך הוא, ברוך שמו לעולם ולעולמי עולמים, ולשבתך קיוויתי אדוני. וואו. תפילה ארוכה עם המון המון עניינים, אבל העניין העיקרי שבה זה באמת העניין של טהרה דרך האזוב שמביא אותנו לשם א' ק' ו' ק', שהוא את השמיים ואת הארץ, חיבור שמיים וארץ בסוד אחד, בסוד שלושה א', בסוד שלושה אור, שני אורות עושים בית, שלושה אורות עושים כתר, בוף! זהו. זהו זה. כאילו... עכשיו מה? רק צריך להתפלל את זה, וכל העסק הזה עולה מה? לילה טוב, בשורות טובות.